בוא נתחיל, לדבר עליו. אז בוא נתחיל באמת בשאלה, קודם כל, למה כל כך חשובה תקשורת במיניות? שהרבה פעמים זה נשמע לנו מובן מאליו, אבל לאו דווקא אנחנו מפרקים את זה עד הסוף. כי אנחנו יודעים שצריך תקשורת, ועדיין, בתקשורת אני מדברת גם על תקשורת מילולית, כי הרבה פעמים אנחנו מפחדים שזה יהרוס את הרגע או יפגע, או גם בצורה של איך לזרום, איך אולי עדיף לא להגיד לפעמים דברים או לא להראות כדי לא לפגוע, אז בעצם גם כשאנחנו יודעים בכללי שתקשורת זה דבר חשוב, זה עדיין מביא הרבה מורכבות. אז אני אשאל את זה קצת אפילו בצורה שונה. למה כל כך חשוב כן ממש לדבר את בא לי, לא בא לי, נעים לי, לא נעים לי, או בכלל להביא שיח גם בתוך המפגש המיני? כן, זו שאלה באמת מאוד מורכבת, ואני אביא כאילו דוגמה כאילו קטנה, שאולי זה יכול לעזור לאנשים להבין את זה, שעכשיו בואו ניקח משפחת, בואו נמציא איזה שם, בואו ניקח משפחת ליבוביץ', כן? בית אשכנזי טוב כמונו. לא שיש לי משהו נגד ספרדים, כן? אז בקיצור, בואו ניקח את משפחת ליבוביץ', זה יום שלישי, זה דייט נייט, הילדים אצל ההורים, והם אמורים לעשות סקס, כי זה דייט נייט, וזה יום שלישי, וזה הזמן שלהם לעשות סקס, ובפועל הם מגיעים לחדר מיטה, והגבר יורד לאשתו, ומצד אחד הוא יורד לה, והוא עושה כאילו הוא נהנה, אבל מבפנים הוא אומר, כאילו, טוב, בתכלס כאילו די כואב לי באצבעות, די כואב לי בלשון, אבל אני רוצה לספק אותה, זה דייט נייט, כאילו אני רוצה שהיא תהנה, כאילו, ואני, כאילו, we have to, אנחנו חייבים, it's date night, ומצד שני, יש לך את האישה שהוא יורד לה, שעושה רעשים, כאילו היא נהנית, אבל בפועל, כאילו היא אומרת, טוב, בתכלס אני די עייפה, אני לא כזה מרגיש משהו עכשיו, לא כזה בא לי, וזה בעצם שני אנשים שמנסים לרצות אחד את השני, ואף אחד לא נהנה. וזה מצב קלאסי של חוסר תקשורת, אבל הם עושים משהו כי הם אמורים לעשות את זה, או הם חייבים לעשות את זה, וכל האמורים והחייבים האלו, זה משהו שבסופו של דבר הופך מיניות למטלה ולא לכיף, ובו זמנית, אם הם היו מתקשרים את הרצונות ואת הצרכים, והם ידעו איך לעשות את זה, בלי לפגוע באגו אחד של השני, הם יהיו יכולים למצוא את שביל הזהב של מה כן בא לנו לעשות באותו ערב. נכון, אתה באמת מביא פה כמה דברים בתוך הדוגמה הזאת. א', שבאמת עצם זה שלא מדברים על דברים מסוימים, הרבה פעמים קורה ששני הצדדים כבר לא עושים דברים שהם רוצים. קרה לי גם זוג שהיה 20 ומשהו שנה, הגיעו לאיזה סדנה זוגית שפעם עשיתי לסוף שבוע, והם גילו שהוא עושה לה משהו 20 שנה בשביל שהיא חושבת שלה זה כיף, והיא אומרת סבבה ועושה כאילו נעמת, כי היא חושבת שלא זה כיף, ומדבר ששניהם לא כזה אהבו את זה. 20 שנה. אוקיי? עכשיו זה גם אתה מביא פה את המקום שדווקא עצם זה שאנחנו לא מתקשרים, אז אנחנו גם הרבה פעמים עושים דברים שלא כזה בא לנו, זה אחד. גם יש פה באמת את המקום של רגע, נגיד אם עכשיו לדוגמה אני הגבר שכמו שנתת בדוגמה יורד לבחור, לאישה, ואני רוצה שיהיה כיף, אבל לי כבר מתחיל להיות פחות כיף. איפה הגבול בין כמה בעצם אנחנו רוצים להעניק לבני הזוג שלנו, ושכיף להם, לבין כמה לעשות משהו שכבר מתחיל להיות לי לא הכי נעים, או לא הכי בא לי, שזה גם משהו שחשוב לדבר עליו, אוקיי? כי יש פה בעצם גם איזשהו גבול, אנחנו רוצים גם לפעמים לתת לפרטנרית שלנו, מתוך מקום של פשוט כיף ולהעניק, ואנחנו לפעמים יכולים לעשות את זה בשבילם, אבל השאלה מתי זה כבר לוותר על עצמי ולפגוע בי ובגוף שלי, ומתי זה דווקא יכול בעיקר יותר לתרום, שזה גם משהו שאני חושבת שחשוב שנדבר עליו. אגב, אני גם רוצה פשוט להגיד שאת באמת שמת את האצבע על הנקודה פה, שריצוי זה לא בהכרח דבר רע, לכל מטבע יש שתי צדדים, יש צד רעיל וצד נגיד חיובי נקרא לזה, או צד שאנחנו מתפתחים וגודלים וכל הדברים האלו, שעכשיו כמובן, לצורך העניין, אם הגבר רוצה להעניק לאשתו, הוא לא בהכרח חייב להיות בעונג היסטרי כשהוא עושה את זה, הוא רוצה להעניק כי בא לו להעניק, כי זאת אשתו וזה, והוא רוצה להעניק ממקום של כאילו אני אוהב אותה, או כל מיני דברים כאלה, אבל כמובן, אם יש יותר מדי קיבוץ פנימי, כאילו אם המחשבות הם איכסה, ואם התחושה בגוף זה איכסה, זה כבר רעיל וכדאי לעצור את זה. נכון. אז בוא רגע אפילו ננסה לקחת את זה רגע פרקטית, אם אנחנו ננסה לענות, למה זה חשוב תקשורת, אוקיי? אז יש פה כמה דברים. אז אחד באמת זה מה שאתה אמרת,
שכשאנחנו לא מתקשרים, אנחנו הרבה פעמים יכולים למצוא את עצמנו, עושים דברים שלשנינו פחות כיפים, רק בגלל המחשבה שאנחנו עושים את זה בשביל הצד השני, ובסוף שני הצדדים נדפקים, זה אחד. דבר שני, אני גם רוצה באמת להוסיף שזה מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שאנחנו, מה שקורה כשאני אקח את זה מהמקום ההפוך, כשאנחנו לא מדברים את הדברים, נוצר מצב של חוסר ביטחון. גם מי שמעניק, הרבה פעמים יהיה במקום של רגע, זה בסדר, זה לא בסדר, זה בסדר, זה לא בסדר. במקום פשוט ליהנות מהרגע וליהנות להעניק, אנחנו כל הזמן נהיה ברגע, איך זה? הצד שמקבל, יהיה במין מקום של מגננה מסוימת, כי גם יש מקום של רגע, בא לי את הדבר הזה, רגע, אבל זה נעים לי, אבל מה אם כבר הוא, או לא משנה, הם ינסו כבר ללכת לשלב הבא שאולי אני עוד לא שם, ואז אני אהיה הרבה יותר במחשבות, במקום הרבה יותר להיות ברגע, שזה גם עוד דבר למה זה כל כך חשוב. אז ברגע שיש לנו גם תקשורת, גם אם לפעמים נראה, וגם אנחנו נדבר פה איך אפשר באמת לתקשר בצורה שלא הורסת את הרגע, אבל גם אם זה הורס את הרגע, הרבה פעמים זה שווה, כי אז בעצם כשאנחנו לא מדברים, אז דווקא מתחיל הניתוקים והפחדים, וכשאנחנו כאן מדברים ויש לנו תקשורת, ובדרך אגב זה לא חייב להיות רק במילים, גם על זה נדבר היום, אבל אנחנו בעצם רוצים ליצור איזשהו ביטחון, ואז הרבה יותר אפשר לעוף על מה שכן מתאים, ומה שכן מתוקשר, והרבה יותר ליהנות. יש עוד משהו שגם תרצה להוסיף? זהו, אני גם אגיד כאילו כמה דברים לגבי להרוס את הרגע, כי זה באמת משהו שעולה, שאם אנחנו מכניסים את כל המודעות הזאת וכל התקשורת הזאת, זה באמת כן הורס ספונטניות. עכשיו, מצד אחד כמובן אובר תקשורת ואובר זה כל הזמן, זה יכול להרוס ספונטניות. יש פה, תמיד אפשר למצוא את שביל האמצע. מצד שני, אם קצת תקשורת וקצת מודעות הורס את הרגע, אולי זה בסדר שהרגע נהרס. כאילו, אם אי אפשר להחזיר את הרגע אחר כך, אולי, כאילו, אז כנראה שלא מספיק ניצוץ היה שם, לא מספיק אנרגיה היה שם, כנראה יש שם יותר מדי חרדה, או יותר מדי דברים לא פתורים, וזה בסדר אם באותו רגע, הרגע לא חזר לעצמו, כי התקשורת שאתם עושים, והאימון שאתם בונים, והבסיס שמייצרים, זה תייצר עוד מלא רגעים, ועוד מלא ניצוצות ודברים כאלה. לגמרי, אז קודם כל זה למה זה חשוב, אוקיי? זה בעצם נותן לנו באמת את האופציה להיות הרבה יותר בכיף, בכן, ליצור ביטחון, להבין יותר אחד את השנייה, הרי באמת גם במיניות, גם אם זה, בטח אם זה בתוך מערכת יחסים, זה משהו שהוא יותר קבוע, וגם אפילו בסטוצים, גם סטוץ יכול להיות מחובר, אבל בסופו של דבר אנחנו גם ביחסי מין, יש קודם כל את המילה יחסים, אוקיי? ולא משנה אם זה יחסים רומנטיים או לא, זה קודם כל רגע הקשר, גם אם בא לנו פן, ושבאמת יהיה לנו פן, צריכים להרגיש טוב ביחד, אז תקשורת בעצם בונה את זה, אוקיי? זהו, אני גם רוצה להוסיף איזה משהו קטן, שאני לא יודע אם עוד אנשים פה כמוני, אולי הם יכולים להזדהות עם זה, אבל אני מרגיש, אם אני לא יכול לתקשר, או לבת זוג, או לפרטנרית חדשה, או מה שזה לא יהיה, ומשהו מפריע לי ויושב לי על הלב, זה סוג של מרחיק אותי, זה סוג של מוריד לי את החשק, וברגע שאני מתוודה, וסוג של פורק את מה שיש לי על הלב, ומתקשר, פתאום החשק המיני שלי, כאילו הוא עף בשמיים, אני מרגיש כאילו, הורידו ממני שכבות וקליפות של בסה כזה, ולפעמים אם אין פתרון למה שאתם מתקשרים, רק הפעולה של תקשורת עצמה, יכול לקרב ויכול גם לעלות חשק, ויכול להוריד חרדות וכל מיני דברים כאלה. לגמרי, זה עוד פעם המקום של ביטחון, כי ברגע שאני לא מרגיש שאני גם צריך לעשות משהו, או חייב, הרבה פעמים זה משהו שיכול להיות לי כיף, אבל רק המחשבה כי אין ברירה, צריך, טוב, אין מה לעשות, זה בפני עצמו מוריד, לגמרי. אז אנחנו רוצים היום לתת תקשורת שתעשה לשניכם, כן, בא לי, כיף לי, אוקיי? אז אז בואו נעבור באמת לדבר הבא, של אוקיי, הבנו למה זה חשוב. אז בפועל, אז בואו נדבר על מה בעצם אנחנו יכולים לעשות בתקשורת, כדי שגם מצד אחד אנחנו הרבה יותר נבין אחד את השנייה, או אחד את השני או אחת את השנייה, כמובן מדברים פה על כל המדברים, וגם באמת בצורה שלאו דווקא, או הסיכוי שהיא תרוס את הרגע הוא הרבה יותר קטן. רוצה להתחיל? שאני אתחיל. תתחילי. אני אתחיל, יאללה. אוקיי. דרך אגב, אנחנו לגמרי פה בשיחה שאנחנו אמרנו בואו פשוט נזרום ונעלה, אז זה גם נחמד שאפשר פשוט לדבר את הדברים בלי שהכל... בדיוק, כן. אז לגמרי. אז מבחינתי גם באמת, כמה דברים. א', אחד מהדברים שלדעתי מאוד מאוד עוזרים, וזה גם לדבר ולעשות שיח
שהוא לפני המפגש המיני עצמו, כי הרבה פעמים כבר בתוך המפגש המיני, זה כבר גם ככה מלחיץ, ומורכב, ורגיש, וגם אם אנחנו כבר רוצים לתקשר וזה קשה לנו, הסיכוי שנצליח מההתחלה שם זה יותר מורכב. אז לכן יש משהו שאני הרבה פעמים גם ממליצה לאנשים שאני גם עובדת איתם, לא משנה בטיפולים או בעבודה עם זוגות, זה תנסו למצוא זמן, בטח שזה משהו שאתם רואים, אם זה כבר פרטנר או פרטנרית, שכבר אנחנו רואים אחד את השנייה, אחד את השני קבוע, ויש משהו שבא לנו לתקשר, שאנחנו רואים שקורה הרבה, למצוא בכל מקרה זמן נפרד, ממש גם לבדוק, זה עכשיו נוח לך לדבר עכשיו, אני אשמח שנדבר, וגם שמה להבהיר, ולנסות שזה לא צריך להיות דרמטי, זה לא עכשיו, זה פשוט בשביל שיהיה לנו יותר כיף ויותר טוב ביחד, הרבה פעמים גם איך שאנחנו מגיעים לשיח על הדברים האלה גם מאוד משפיע, אם אני כבר באה מראש של, טוב, אנחנו צריכים לדבר, ברור שהשיחה תהיה, זה כזה, אוקיי, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לדבר, וזה לנו יותר טוב, אנחנו פה ביחד, זה גם הרבה יותר, גם משפיע. זהו, אל תבואו כמו כאילו, we need to talk, כאילו כמו, כן, כאילו, וואי, תקשיבי, הזווית מהעיניים שלך, זה כן, זה פשוט מפחיד, כאילו, it's like, אנחנו צריכים לדבר, כאילו, לא חייב להיות איזה משהו מפחיד, יכול להיות משהו, כאילו, יכול להיות בטון דיבור ובווייב, יחסית כיפי של חקירה, ולא של, אני חייב את זה, ואני צריך, כאילו, זה יכול לבוא יותר, כאילו, חקירה, ומה בא לי, ודברים כאלה. אני גם יוסיף על מה שטל אמרה, שמעבר לעשות שיח לפני האקט עצמו, ואגב, אנחנו גם נדבר על איך לשלב ספונטניות בסופו של דבר, אבל גם לא רק לדבר על דברים שבין אם זה אולי לדבר על מה מפחיד אותי, או מה מפריע לי, או על מה אני מפנטז שכן יקרה, וכל מיני דברים כאלה, וממש כאילו לשים את זה על השולחן. בנוסף לכך, אפשר גם לעשות סשנים של מגע, שהם ללא חדירה, שאתם מגדירים את זה מראש בתור סשן חקירה, שאתם נוגעים אחד בשני, ואני רואה איך נעים לי לגעת בבן אדם הזה. כלומר, אני לא נוגע בהם רק כדי שהם ייהנו, אני גם נוגע בהם כדי שאני גם ייהנה, אז איזה מגע זה נעים לי להעניק להם, וגם כאילו הפוך, כאילו, ומה כיף להם לקבל. וברגע שמייצרים מרחב בטוח, ומייצרים מין קונטיינר כזה של חקירה, ושאפשר לחקור את הדברים האלו, ואז אם רוצים להגיע לרגע של ספונטניות, זה הרבה יותר קל להגיע לשם, כי אתם כבר יצרתם את המרחב בטוח, יצרתם את החקירה, אתם גם דיברתם על רצונות, פנטזיות, פחדים, אפשר להביא את הספונטניות הזאת, כי יש את כל הידע הזאת אחד על השני, כי חקרתם את זה כבר במרחב בטוח. אני גם, באמת גם אוסיף על מה שאתה אומר, כי הבאת פה בעצם את זה שהרבה פעמים מוציאים את זה שחייב להיות חדירה, כמשהו שהרבה פעמים מוריד לחץ, שזה משהו שגם חשוב רגע, זה אפילו עוד לפני, זה כאילו בנוסף לתקשורת, כי גם הרי מן הסתם, בתוך המפגש עצמו, נכון, גם שאין חדירה, אנחנו רוצים שיהיה לנו תקשורת, אבל גם עצם, הרבה פעמים לצאת מהחייב, להגיע למקום מסוים, הוא חייב להגיע לחדירה, מאפשר לנו להתנסות בדברים שונים, ואז גם שם אנחנו רוצים להוסיף את התקשורת, אוקיי? אז אפילו לפני שאנחנו עוברים לזה, אני כן רגע, עוד נגיד, עוד בשלב שאנחנו מדברים לפני המגע עצמו, והחקירה, זה שגם הרבה פעמים כבר שם, אם אנחנו עושים סוג של תיאום ציפיות, אוקיי? נגיד, וגם זה יכול להיות בצורה נעימה וכיפית, כמו, נגיד, וואי, ממש בא לי שיהיה לנו הכי כיף היום, שיהיה לנו נעים, יש משהו מראש שאת יודעת, או שאתה יודע שיותר בא לך, יותר פחות, או זה יכול להיות מצד השני, כאילו על עצמי, זה כזה, ככה נגיד, שאנחנו מתחילים כבר להתלטף, מה זה כיף לי, אני יודעת שעדיין לא בא לי מגע בבר המין, אני עוד כזה לא סגורה, וכאילו, ואם כן, אז אני אעשה לך סימן, איך זה בשבילך. זאת אומרת, אפשר כבר להביא מראש את איזשהו, מה שנקרא, הגבולות הראשונים, זה גם יכול להשתנות תוך כדי, זה גם יכול, זה לא שזה עכשיו חייב להיות בסלע, אבל עצם שאנחנו יודעים כרגע, שזה החוקי משחק שלנו, אנחנו יכולים לשחק בהם, ואז תמיד אפשר לבדוק תוך כדי, אם עכשיו זה הזמן לשנות, אוקיי? וגם יש אולי לפעמים גם עוזר להגיד איך הייתי רוצה להגיד את הדברים, להגיד אחד מהדברים שאני רואה שקורה לזוגות שאנחנו עובדים על תקשורת, זה שנגיד, אני אתן לך דוגמה קלאסית, אלא נגיד זוג אפילו שהיה אצלי לפני שבוע, כן? אז האישה באה ואומרת, אוקיי, מה אני מנסה להגיד לו, ואני אומרת לו במילים, שמע, זה לא נעים לי, זה, ועדיין אני מרגישה שאני אומרת, ואז כזה הוא לא עד הסוף, כאילו הוא מקשיב ל5 דקות, ואחר כך הוא
מנסה עוד פעם. והוא מהצד שלו אמר, כן, כי אני רואה פתאום שהגוף שלה נפתח ומשתנה, ואני מרגיש על הגוף שלה שהיא רוצה, אז אני בודק בעצם, כי היא אמרה לי קודם לא, אבל אולי עכשיו היא רוצה. ואז גם פה אנחנו צריכים לעשות סוג של חוקים, אם אנחנו רואים לדוגמה נגיד קודם כל, האם נוח לי במילים, האם נוח לי יותר גם אולי בסימנים, האם זה שעכשיו אני רוצה לשנות, אז אם אני רואה שנגיד אולי אני עוד לא שם, אז אפשר לעשות נגיד, אוקיי, אם אתה רוצה לנסות משהו אחר, אז בוא תבדוק איתי, אם זה באמת הזמן, כי אולי הגוף שלי לא אומר, אולי התחלתי להתפתח, אבל אני עוד לא עד הסוף שם. זאת אומרת, הרעיון הזה לראות את הנקודות, גם הנקודות תורפה שלנו, וממש לדבר על זה, מה אנחנו צריכים, מה אפשר לעשות ביחד, כדי שנוכל יותר לתקשר, ובו זמנית, גם לא להתעסק רק בלא, ובלשנות, ובדיוקים, אלא גם הרבה יותר חשוב, לא הרבה יותר, סליחה, גם חשוב לא פחות, מאוד מה כן, אוקיי, שממש כיפי וממש נעים לי, גם זה לא הרבה פעמים ברור, הרבה פעמים זה יכול לראות כאילו מישהי או מישהו ככה, ואי אפשר לדעת, אנחנו התנתקנו, אני בשיא העונג, או עושים איזה תנועה עם הגוף, לא אומר, או עושים איזה קול חלש, גם לא בהכרח אומר, או לפחות חלקית, אני גם רואה את זה בפועל, עם זוגות שבאים שיש להם תקשורת טובה ומיניות מדהימה, והם פשוט באים להעמיק עוד, ואומרים, אנחנו הרבה פעמים פשוט מרגישים על הגוף אחד של השנייה, ותוך כדי גם הסדנה, הם כן רואים שעדיין כשמוסיפים מדי פעם מילים ובודקים, הם מבינים שיש דברים שזה לא 100%, זה פה הנה פה דייקנו, פה דייקנו. אז זה גם חשוב כבר להבין עוד לפני המגע, ואז פה אני לוקחת את מה שאתה אמרת, שבאמת להוסיף את זה נגיד לבאמת חקירה שהיא מטרה מסוימת, או שאנחנו מתחילים בעצם לחקור, לראות מה נעים או לא נעים לי, ואז יש לנו שפה תקשורתית לחקור איתה ביחד, כי אחרת זה באמת אנחנו באים אולי ממקום שמישהו אחד צריך, נגיד הרבה פעמים יש בחברה, הגבר צריך לדעת איך לזהן ולהביא אותי לאורגזמה, או שזה תפקיד של מישהו מסוים, זה תקשורת זה משהו שכל הזמן קורה, והמיניות גם משתנה הרבה פעמים תוך כדי, אנחנו נרצה ככה, עוד שבוע קצת אחרת, אז לגמרי. כן, בטח, זה, עכשיו את נגעת פה בהרבה נקודות, כאילו גם כאילו כל האמורים והחייבים שפשוט כדאי להוציא מהלקסיקון. להוציא את האמורים ואת החייבים. כן, להוציא את האמורים ואת החייבים, וגם כאילו טיפ קטן, כאילו הרבה פעמים כאילו, כשגבר נגיד רוצה לחדור לאישה, או זה גם עובד הפוך אגב, תלוי למי יש נגיד קצת חרדת ביצוע או משהו כזה, הרבה פעמים אומרים כן, אתה יכול, אז לשנות את המילה יכול למילה רוצה בלקסיקון, כלומר להגיד אתה יכול לגעת בי ככה, או את יכולה לעשות ככה, או את יכולה להגיד לא, אני רוצה שתעשי ככה, אני רוצה שתעשה ככה, זה לקחת בעלות על הרצונות שלנו, במקום כאילו סוג של להסתתר בצללים של כן, אתה יכול ככה, או את יכולה כאילו אם בא לך, כאילו זה ממש ההבדל בין חוסר ביטחון לביטחון, ורק השינוי בשימוש במילה הזאת מאוד יכול לעזור לנו להיסגר יותר על הרצונות שלנו. גם את באמת אמרת נושא סופר טריקי, שאולי רק על זה צריך לעשות כאילו פרק שלם, שזה גבולות, שאין לנו זמן להיכנס לכל הניואנסים של גבולות פה, כי גבולות... זה פרק, תמשיכו לעקוב, אנחנו הולכים לעשות... זהו, אני רק אגיד לגבי גבולות שזהו, כן, ואולי באמת הפרק הבא יהיה על גבולות, אבל גבולות זה... דבר ראשון, אין סיכוי שלא תעברו על הגבולות שלכם מתישהו, ככה לומדים. השאלה היא כמה תעברו עליהם, האם זה יהיה טראומטי, או האם זה משהו שאפשר קצת אולי להיפגע, אבל אז ללמוד ממנו ולהעצים את החוויה בסופו של דבר. אבל לגבי הגבולות, כאילו באמת, כמו שטל אמרה, אפשר לדייק גבולות, רק בגלל שסיכמנו משהו, זה לא אומר שזה חרוט באבן תורה מסיני, אפשר לבדוק אם אנחנו רוצים קצת לעלות את האש והתשוקה, אפשר גם לראות אם אנחנו רוצים להוריד מינון, לצורך העניין, רק בגלל שאמרנו, טוב, בוא נעשה ככה וככה וככה, שום דבר לא חרוט באבן, זה באמת, צריך ללמוד את הכישרון של להיות קשוב לעצמנו ברגע, זה הסיבה שזה נקראת מיניות מודעת, בסופו של דבר. אני רוצה להגיד, אבל דבר אחרון, ואז נעבור לך, שגם לגבי הזוג הזה, שבאמת יש בעיה שלפעמים, כאילו, יש את התקשורת על גבולות, ואז בודקים אותם כל הזמן, ואז באמת צריך להיות קשוב לעצמך ולהבין, אם אני באמת לא מצליח לתפקד, אז באמת מה הרמת החרדה שלי שם, נגיד כמה אני מופעל,
וכמובן אפשר גם להדק גבולות, כלומר מצד אחד אפשר לדייק, אפשר גם להדק, אפשר גם לשחרר, אבל לצורך העניין, כאילו זה לא חוכמה להגיד שאפשר לדייק גבולות, אבל אז כל פעם שמדייקים, זה פשוט מוסיף חרדה, וזה פשוט כאילו מוציא אותנו מהאיזון. אז גבולות זה מאוד טריקי, ובגלל זה כאילו באמת צריך פרק שלם על זה. נכון, אז פרק הבא אנחנו באמת נראה לי נעשה על גבולות. פרק הבא של מנחי מיניות, טן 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 טן. אבל כן, אם לקחת את זה רגע לפרקטיקה, אז גם יש גם איך אפשר להביא את התקשורת הזאת גם בתוך המיטה, וגם עוד יותר גם את המקום של הגבולות, כי כמו שאתה אומר, זה איך אנחנו עושים את זה בצורה שתתאים לנו, כי מן הסתם גם הדרך שבהכרח מתאימה לך, היא לאו דווקא הדרך שמתאימה לי, יכול להיות שלדוגמה, אם אותי שואלים איך זה נעים, זה הרבה, למישהי אחת זה יהיה, וואי, זה כיף לי, דואגים לי, רואים אותי, זה מדייק לי, ולמישהי אחרת זה כבר טוב, התדירות הזאת כבר מציקה לי, או אותו דבר, בכל מיני רבדים. אז זה אחת הסיבות שתמיד טוב גם שיהיה לנו את השיחות אחרי, אנחנו לומדים ממפגשים, אנחנו באיזשהו מקום גם קצת כמבוגרים, אנחנו קצת איבדנו כמבוגרים, קצת את המשחקיות, בהרבה מובנים, אנחנו היינו ילדים חוקרים, בונים, עכשיו גם שבנינו ארמון בחול, ילד בן 5, אז לא ציפינו שעכשיו זה יהיה הדבר הכי מושלם בעולם, כי לנו זה היה כיף, ולנו פשוט נהנינו לבנות את זה בחול, וזה היה מדהים. ויש משהו במיניות שבאיזשהו מקום אנחנו באים כאילו לעשות איזה פרפורמנס לפעמים, כאילו צריך. מאוד. כל כך הרבה משקל, עכשיו רגע, נכון, זה רגיש, ולא שם שנינו גם מנחים בתחום הזה, וצריך גם הכשרות של טראומה הרבה פעמים לדברים האלה, כי באמת זה תחום רגיש, וזה מעלה לנו הרבה קישקע, אבל אחד מהדברים שאנחנו באמת שוכחים שם, זה פשוט להביא את הכיף, להביא את אוקיי, בוא ננסה, זה הלך לי, אחלה, זה יעלה פחות נעים, בוא ננסה משהו קצת אחר, זה מגניב, בוא ננסה ככה, כי הרבה פעמים גם המוח כל כך כבר מתקבע על משהו מסוים, שפשוט אנחנו כבר נשארים על אותם דברים, בטח שזה הופך להיות נושא רגיש, אז גם לגעת ולשנות הופך להיות עוד יותר מפחיד, ודווקא אחד הדברים הכי, אני חושבת, מרפאים ומחברים, אנחנו מביאים לשם בדיוק את החלקים שאנחנו דווקא לא מספיק לדעתי, הרבה פעמים מביאים ביום יום, החלקים הקצת משחקיים, ילדיים, חוקרים, ושם באמת גם התקשורת מאוד מאוד עוזרת, כי ברגע שאנחנו באמת במקום של בודקים, זה בסדר, זה לא בסדר, איך זה, יותר ופחות, אז ככה אנחנו יכולים גם להתנסות במרחב שהוא כמה שיותר גם בטוח לניסוי, כי הידיעה שמשהו ממשהו לא טוב לי, יש לזה מקום ואפשר לעצור ולשנות, ואותו דבר חפוק שמשהו כיף, בוא נחקור את זה יותר, זה הרבה יותר יכול להביא ביטחון לחקירה. זהו, וגם מה שאני אוהב במיניות, שיש שם באמת כאילו מקום להכל, הוא יכול להכיל, כל עוד שאנשים מורידים את השיפוטיות ושכבות של בושה והאשמה, וככה אמורים וחייבים וכל מה שאמרנו, באמת יש שם מקום להכל. ואגב, גם דיברנו, כאילו מצד אחד, המוח שלנו מאוד אוהב מטרות, הוא מאוד אוהב מטרות, הוא גם מאוד אוהב לראות התקדמות, אז מאוד קשה לצאת מהראש של מטרות, התקדמות, למקום של כאילו, בוא אני פשוט יחווה את מה כאילו, אני אחווה את מה שעולה לצורך העניין, זה באמת קשה להגיע להדספייס הזה, אבל מה שמגניב, שאפילו אפשר להפוך את המטרתיות למשחק, כאילו זה מאוד תלוי מה ההרגשה הפנימית, לצורך העניין, זה ממש כיף, נגיד סתם, אם כאילו, לי להגיד לה, כאילו, לבוא לאיזה בת זוג או משהו כזה, ולהגיד לה, כאילו, אני הולך להגמיר אותך 10 פעם עכשיו בסקס, כאילו, זה כלומר, אבל אז, כאילו, אז צריך גם חקירה פנימית של, כאילו, אוקיי, האם אני אומר את זה כי מתוך חרדה, או באמת מתוך משחק וכיף, בסופו של דבר. אז יש גם מקום למטרות, אפשר גם להוסיף, כאילו, משחקיות למטרות, אבל בו זמנית, כאילו, טל מאוד צודקת במה שהיא אומרת, לרוב האנשים יש למין סכמה בראש, שעכשיו נתנשק בפה, אז נתנשק בצוואר, אז נוריד חולצות, אז נוריד מכנסיים, אז אולי נתחכך עוד כמה דקות, ויש את הסכמה הזה בראש, שגם זה משהו שהמוח שלנו מאוד אוהב אזור הנוחות, הוא מאוד אוהב מה שמוכר, הוא מאוד אוהב את הדרך הכי קל לעונג, לצורך העניין, instant gratification, כאילו סיפוק מיידי. מה שכן, בסופו של דבר להרבה אנשים זה יוביל לסוג של שעמום, ואם בסוף אנחנו מתחילים לא ליהנות מזה, זה גם יכול להוביל לחרדה הסכמה הזאת.
פשוט עוד יותר סיבה למה חייבים תקשורת. כן, וזה עוד פעם גם מביא אותנו קצת לאיך, אוקיי? אז אם אנחנו רגע ניקח את מה אפשר בפועל לעשות גם בתוך המיטה, זה גם חשוב. אז יש דברים שאני גם אולי מי שכבר מכיר אותי, יש דברים שאני אוהבת לחזור עליהם, שאני רואה שלי מאוד עוזרים, וגם הרבה אני מלמדת את זה, ויש לזה כמה דברים. קודם כל, מילים קצרות. יש משהו שאני גם רואה את זה כל הזמן, גם אלה שכן מתקשרים במילים, הרבה פעמים זה גם איך להגיד, מה להגיד, זה כזה, מאמי, איך זה שאני עושה ככה, זה טוב איך או זה לא בדיוק נעים, ואז זה נכון שרק איך להגיד את זה, כמה משפט, זה כבר מוציא אותנו מלכות. זה לגמרי. אבל אם אנחנו באים ופשוט מביאים את התכלס, כמו אם אנחנו רוצים לבדוק לדוגמה עם הפרטנרים שלנו, נעים, ככה טוב, איך זה? כבר המילה 2, זה קודם כל, אנחנו לא יוצאים לריכוז כל כך מהר, וגם אני רואה ממש בפועל, אני עושה את זה, סדנאות זוגיות בממוצע 3-4 פעמים בשבוע, אז זה הרבה מהעבודה שלי. וכמעט תמיד בחלק הזה שמישהו שואל, ואז כזה, נורא פתאום מי שמקבל כזה, עושה כזה, אפשר אפילו יותר מהר, או אפשר אפילו יותר חזק, זאת אומרת, אני ממש רואה איך זה מדייק, עכשיו פתאום רק ששואלים, אפילו שלפני זה היה סבבה, היה נעים, פתאום המוח עוד יותר מתמקד, ואז פתאום יכול להיות אפילו עוד יותר נעים. ואותו דבר גם אם אנחנו מבקשים, יותר חזק, חלש יותר, למעלה, למטה. אני גם תמיד אוהבת להגיד שאם אפשר להגיד את אותו דבר בחיובי, לדוגמה, חזק מדי, פשוט לבקש חלש יותר, יכול להגיד, זה חזק מדי. זה לא מספיק ככה, כי ברור שזה פחות כיף לקבל משהו שהוא לא טוב, אנחנו מתעצים, אנחנו רוצים שיהיה טוב לפרטנרים שלנו, זה פחות, זה באסה לקבל, זה לא מספיק, זה לא טוב, זה לא טוב, זה. ואז אם יש לנו, עכשיו ברור שעדיף לתקשר שמשהו לא נעים, מאשר לא לתקשר בכלל, אבל אם יש לנו את האופציה להגיד את אותו דבר, רק בצורה חיובית, אז זה גם מעולה, וגם אותו דבר כשמשהו כיף לנו, אפשר להגיד את זה במילים, מעולה, זה כיף, תמשיך, תמשיכי, אתה מדהים, את מדהימה, איזה סקסית, אפשר גם להכניס גם מה שנקרא דיבור סקסי, שזה גם נעשה על זה פרק שלם, שזה גם חשוב, איך בכלל לדבר נכון בתוך המיטה, גם זה לא מספיק למדו אותנו, אוקיי? גם על זה אנחנו כבר אנחנו מתכננים לעשות את זה, כנראה הפרק השלישי. כן, זה גם בתכנון. אז מילים קצרות זה נהדר. יש באמת כמה דברים, אבל אני רוצה לשאול אם לך... זהו, בדיוק, אז כן, אז אני גם אגיד כשאתם שואלים את הפרטנר לצורך העניין, כאילו, האם זה טוב לך, או האם זה טוב לך, זה לא חייב להיות, זה בסדר, כאילו, זה לא חייב להיות בטון דיבור כזה, כן? כאילו, כי אז ברגע שזה בטון דיבור כזה, אתם שופטים את עצמכם על זה שאתם מבקשים, כאילו, מה טוב, מה לא טוב. אפשר לקחת בעלות של, אני באמת רוצה לדעת, אני באמת רוצה לחקור. אז יש גם את הרובד הזה, ואנחנו באמת נעשה פרק שלם על איך לדבר סקסי במיטה, כי... ואני אעשה בגלל מה שאתה אומר, על זה, לפני שאתה עובר, על המשפט שאמרת, כי זה חשוב, כי גם זה מסר שאני רוצה דווקא להביא יותר לנשים, זה גם וגם, ברור, זה יכול להיות משני הצדדים, אבל פשוט רואה את זה יותר על נשים, שהרבה פעמים כאילו נשים מצד אחד רוצות גבר שהוא נורא רגיש, ופגיע, ומתוק, ובעוד בזנית אני צריכה שתהיה בביטחון, ותדע מה לעשות, ותדע מה להגיד, ואז דברים מגיעים, ובאמת שואלים, זה בסדר איך שאני עושה, זה נעים לך, ואז האישה לוקחת את זה הוא לא מספיק בביטחון, הוא לא מספיק יודע, הוא אמור לקחת ולסחוף אותי עכשיו. זה נכון שלפעמים יש כימיה מאוד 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 טובה כבר בצורה כזאת שאפשר כבר, אנחנו מכירים, ויש משהו באנרגיה שבאמת יכול לזרום, ושאפשר לסחוף או לדעת הרבה פעמים גם לא בהכרח ימינים, אבל א', זה לא רוב המקרים, וב', גם אם נקרא לזה הגבר עם הכי הרבה ניסיון, תלוי במה אנחנו מגדירים ניסיון, כן? אבל אז סבבה שיש דברים שמכירים יותר, אבל בסופו של דבר גם כל אדם וכל אישה היא שונה, ודווקא מבחינתי גבר בריא ומאהב טוב, זה גבר שדווקא בודק ושואל איך זה בסדר, וכאילו בא לי להתעכב, כי אמרת את זה, שנכון הרבה פעמים גם גברים גם באים ושואלים רגע, זה בסדר, איך זה, ובאים גם מחוסר ביטחון, גם, כי הם באמת גם קיבלו לפעמים מהצד השני, כמו איזו תחושה או פידבק שזה לא בסדר. זהו, אני אגיד שכאילו, גברים, כאילו, זה נכון אגב, שלפעמים כאילו, לא בהכרח הכימיה הוא משהו על הסקס הראשון, הרבה פעמים זה לקח לי, כאילו, כמה פעמים נשכב עם מישהי, כאילו, כמה פעמים כדי באמת להיכנס לסוג של קצב טוב, שהסקס באמת ירגיש כאילו וואו כזה. אני חושב שגברים הם צריכים ללמוד שילוב ממה שאת אמרת, שמצד אחד, כן לדעת איך לחקור ולתחקר כמו שצריך, וגם לדעת לקחת בעלות.
כאילו, אגב, אני גם חושב שנשים צריכות ללמוד את זה, זה לא רק בהכרח לגברים, אבל כן אני חושב שכרגע איך שהחברה שלנו בנוי היום, גברים כן צריכים לדעת how to just like take her, ובו זמנית גם שתי הצדדים צריכים ללמוד, לא להיבהל אם זה לא הולך כמו שאתם רוצים. חשוב לי להגיד שמי שמתחיל בדרך הזאת של תקשורת מקרבת ומיניות מודעת, it's going to feel weird as fuck, כן? בדיוק כמו כשלומדים כל קישור חדש, או נגיד סתם, אני מנסה לבשל משהו חדש במטבח, אני יודע שבפעמים הראשונות זה יצא חרא, כאילו, ואז אחרי שכבר התנסיתי עם זה כמה פעמים, אני מצליח למצוא את המתכון המנצח. אז זה צריך להיות שתי אנשים באמת עם ראש פתוח, שגם יש מצב שזה ירגיש awkward as fuck, להתחיל לדבר על רצונות, ולהתחיל לדבר על מה טוב לי, מה פחות טוב לי, וכל מיני דברים כאלה, וצריך להיות פשוט מוכן לזה, ופתוחים לזה, שאם רוצים לייצר את השינוי הכיפי הזה, בדיוק כמו שגוף מסתגל לאט לאט לחדר כושר ולתזונה חדשה, ובסופו של דבר הגוף נבנה בצורה יותר טובה, אותו דבר פה. אבל באמת חשוב, אבל יהיו ככל הנראה כאבי גדילה. או זה גם יכול להיות מצוין, כי יכול להיות שהדחקתם מלא דברים, ושמתם הכל על השולחן, ופתאום אתם מרגישים משוחררים, כאילו שחררתם איזה חרבון ממש ממש כיפי, ועכשיו אתם יכולים פשוט לעוף על החיים. בדיוק, שכאילו, כן, או משהו כזה. ואגב, גם חשוב לי להגיד, כאילו, למי שמנסה את זה לא עם פרטנר קבוע, אבל אפילו בסטוץ, כן אפשר להגיע לרמת ביטחון בתקשורת שלך, ולקחת בעלות על זה שאתה רוצה לחקור, ולהגיד, כאילו, אני רוצה לנסות משהו חדש, האם בא לך לזרום איתי על זה? אני מדבר בלשון זכר, אבל זה בתוקף לשתי המינים. כאילו, בא לי לנסות משהו חדש, בא לי כאילו, וזה יכול להיות משהו קטן, זה יכול להיות, כאילו, בא לי קצת להגיד לך מה עובר לי בראש, אני גם אשמח לדעת מה עובר לך בראש, ולקחת בעלות על זה, וברגע שמספיק, כאילו, מנוסים עם הדבר הזה, אפשר להגיע לכל סיטואציה, ואגב, לא רק במיטה, אפשר גם בעבודה, ולדבר הרבה יותר בגובה העיניים, ולבוא הרבה פחות מריצוי, ודברים, כאילו, אפשר לעשות את זה עם כל אחד ואחד, אפשר לעשות את זה עם איש ברחוב, שנתקלתם אחד בשני בטעות, כמובן, אבל אם הפתיחות בצד השני לא שם, ורמת התקשורת לא שם, והם לא מוכנים להיפתח, אז כן צריך לשקול פעמיים כמה אני רוצה את הבן אדם הזה בחיים שלי. ואתה מביא פה בעצם כמה דברים חשובים, כי קודם כל באמת גם פה זה מקשר אותנו באמת כמה חשובה התקשורת, כי גם באמת כמו שאמרנו קודם, זה גם הגבר, נכון, גם נשים, אנחנו, כמו שאמרת, אנחנו רוצות שגבר מצד אחד יהיה לו את הרגישות, ואתה יודע, אבל שהוא גם יכול לקחת בעלות, ולבוא עם ביטחון, בסקסיות, בזכריות, גם שמה, לא רק אישה צריכה, כי הרבה פעמים היום באמת כחלק מהתיקון, וזה חשוב, באמת הרבה מדברים יותר, ושמים הרבה פעמים דגש על מיניות האישה, שבאמת מה היא צריכה, כדי שהגוף שלה יפתח, והקצב האיטי והמסביב, אבל גם לא פחות חשוב, גם מה הגבר צריך, בשביל דווקא להרגיש בביטחון, בגבריות, בסקסיות, זאת אומרת, גם כמו עם נשים וכמו הגברים, אנחנו משפיעים מאוד אחד על השנייה, אוקיי? זה אם גם עכשיו אני כפרטנרית, יהיה באמת במקום שנותן את הביטחון, ויש לנו תקשורת, אנחנו יכולים להביא גם פגיעות, אז החלקים הסקסיים, האגרסיביים, יכולים לבוא גם במקום הרבה יותר דווקא בטוח. גם, אני יכולה להגיד מהצד השני, לפעמים גם גברים יכולים להביא את הצד האגרסיבי, דווקא לא ממקום נקרא לזה מחובר, ואז יכול לבוא משהו מנותק, אבל זה גם בא מחוסר ביטחון, כי זה גם בא מתוך מקום. אני פשוט רוצה להוסיף פה איזה משהו קטן, כי פשוט, אני זוכר שסתם, כאילו היה לי איזו יזיזה לפני, הרבה זמן, לפני איזה חצי עשור או משהו, אני פשוט זוכר את זה, כי זה היה כל כך קשה, ואני זוכר שכל פיפס וכל דבר קטן שעשיתי במיטה, היא הייתה מתקנת אותי, כל דבר קטן, כאילו, וניסיתי לזרום בספונטניות, ניסיתי כאילו קשר, תקשורת כנה ופתוח ומקרב, ניסיתי לגרום לה להרגיש עם הכי הרבה ביטחון בעולם, אבל אין מה לעשות, כאילו לא משנה מה אני עשיתי, כאילו זה לא עזר, ובגלל שהיא כל הזמן תקנה אותי, אני הבנתי שכאילו, דבר ראשון זה סירס לי את הביטחון, כאילו זה קודם כל, ולא יכולתי to just take her, לצורך העניין, והבנתי שבמקרה שלה עשיתי כל מה שביכולתי לעשות, והיינו צריכים להיפרד דרכים בסופו של דבר, כאילו הגעתי לקצה היכולות שלי,
כלומר, זה כבר הגיעה סיטואציה שכאילו היא הייתה צריכה לקחת בעלות על החסרי ביטחונות שלה, ועל היכולות תקשורתיות שלה, והיא לא הייתה מסוגלת לעשות את זה. אז זה באמת משהו של שני הצדדים, אני פשוט, הסיבה שהייתי חייב להגיד את זה, כי דיברנו על כל העניין של הגבר, של just take me וזה, אם כל שנייה כאילו מתקנים אותו, ולא יודעים איך לעזור לו, ולא מספיק סבלניים, גם בין אם אתה גבר ובין אם אתה אישה, בסופו של דבר, זה מה זה יוריד את הביטחון של הצד השני? ממש, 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 וגם באמת זה רק מראה כמה שנינו משפיעים על המפגש, כי הרבה פעמים גם מה שקורה כשיש קשיים או משהו לא עובד במיניות, הנטייה הולכת להגיד, ראשונית זה מה הצד השני עשה לו בסדר. אבל גם לא צריך להיות בקיצון השני של וואי, אני עכשיו אשם בהכל, הכל זה אני ברור שלו, אבל רק להבין שיש פה שני צדדים. אז א', אם באמת גם התקשורת פה וגם להבין שאנחנו משפיעים פה, אז אנחנו יכולים לעזור לאחד השנייה ליצור ביטחון. דבר שני, אם לדוגמה יש פרטנר שאני אומרת, ניסיתי באמת להיות בביטחון ולתקשר בריא ובחמלה, והרגשתי שלא רואים אותי ולא מקשיבים לגבולות שלי ולא משנה מה, אז זה לא עכשיו, שנינו עכשיו יצרנו, זה יותר, אוקיי, אז לא מתאים לי, ולדעת גם לדעת שיש פרטנרים שפשוט לא יתאימו, ולא יתאים לעשות איתם את העבודה הזאת. ובגלל זה גם התקשורת, גם עוד לפני ממש, כי תחשבו גם כמה מיניות, כמה סקס, אנחנו הרי פושטים שם לא רק בגדים, אנחנו פושטים שם גם את הרגישויות שלנו, את הפחדים שלנו, את עצמנו, זה מקום מאוד פגיע, והשאלה אנחנו רוצים באמת לשאול, אם אנחנו מביאים את הפגיעות ואת הפתיחות הזאת, שזה גם חלק מתקשורת, שברגע שאנחנו מתנסים בתקשורת, רגע, אני כבר יכולה לשים לב, האם מקשיבים למה שאני אומר ואומרת, האם יש לי מקום דברים, כמה אני יכול או יכולה יותר ויותר להביא את עצמי, אפילו בנשיקה, איך זה מרגיש, זה אינטימי, זה אותנטי, זה נוכח, או שלא, אז גם פה התקשורת, זה לא רק בפני עצמו ולתוך המפגש, זה גם בכללי, רגע להרגיש, האם בא לי ונכון לי לפתוח את מה שאני אקבלת במקום, את הרבה ממני, לאדם נוסף, שזה גם משהו מאוד מאוד חשוב.